התקפת סכין היא סיטואציה גרועה מאוד. התקפת סכין בהפתעה היא סיטואציה שאי אפשר לצאת ממנה בשלום. כל מה שאנחנו צריכים זה להיות בקשר עין עם הכלב, זה הכל. הכלב הוא הרדאר שלנו. הכלב, אני לא מצפה מהכלב שלי לנשוך, אני לא מצפה מהכלב שלי לעשות איזשהו משהו מאיים, חוץ מלהגיד לי מראש, כאן יש מפגע, כאן יש מחבל. בסרטון אנחנו יכולים לראות גורה שהיא כלבת בית, שהיא כלבה מאוד חמודה, היא ממש לא כלבת תקיפה, ובעצם בזכות היכולות הטבעיות והרגילות שלה יכולה לעזור לנו לצאת או לשפר את הסיכוי שלנו במצב שתוקפים אותנו. הכלב הוא ידידנו הטוב, הוא נותן לנו תוספת ביטחון, לא רק בזה שאנחנו מלטפים אותו, הוא מכיר סכנות לפני שהן קורות. ובעזרת אימון ממש קצר, אפשר גם להוסיף ולשפר את היכולות האלה של הכלב. הכלב יכול לנבוח, הוא יכול לקפוץ, הוא יכול לעמוד בינינו לבין התוקף, ולסייע אפילו עוד יותר. עדיף לא ללכת עם אוזניות נגיד, ולשמוע מוזיקה, או להיות עם הראש תקוע בטלפון, להיות ערניים, ואם יש לנו כלב, גם להיות ערניים כלפי הכלב שלנו. הכלבים של היום, שני כלבי בית וכלב עבודה אחד המדינועה, אומנו על ידי שמוליק ברקנה. שמוליק ברקנה הוא מאלף כלבים מאוד ותיק ומנוסה, והוא מוציא כלבים שהם לא רק כלבים רגישים, אלא נחמדים ושמחים. אני יוסי שריף, ראש עקבן. אני שמוליק ברקנה, מאלף כלבים.